לפני שאנחנו ניפרד, כמו שהבטחנו, ניתן פה את הזמן לשאלות, אוקיי? אז אם יש לכם שאלות, יש הרבה שאלות. נציג אותם, ואסף ואני ביחד ניתן לכם את המענה. תודה רבה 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 לבני. בואו נעבור ככה על השאלות שיעניינו את כולם. כמה חבל שלא ניתן להתחיל למכור את זה כבר ממחר בבוקר, יהודה צפרי, פה אין שאלה, חבל, נכון, אנחנו נותנים לכל המשווקים להתחיל יחד, מיום ראשון הקרוב. האם העסק מקבל במעמד ההצטרפות ה-QR? כמובן, הוא מקבל גם לעמוד נחיתה וגם למשלוח ה-SMS. עם ה-QR אפשר כבר גם לכתוב את ה-SMS שהלקוח יכול לשלוח. האם יש לבית העסק איזשהו תשלום או עלות נוספת? כמובן, בית העסק משלם $189, משה. בשובר שאתה נותן לו, בית עסק לא יכול להירשם למילוקן 360, שלא על ידי שובר של אחד המפיצים שלנו. השובר שלך בעצם הוא מה שמאפשר לבית העסק לשלם את $189. אני אחזור על העניין הזה שכל אחד מכם יכול לתת לכל בית עסק בעצם להירשם למשך 24 שעות. כרטיס העסק יופיע באתר, כמובן שצריך להכתב אותו עם קוד הפעלה, אחד הקודים שלכם. אם בית עסק ימלא כרטיס, או אתם תצאו לבית העסק ואתם רוצים להציג לו כבר את האתר שלו בטלפון הנייד, חשוב מאוד שזה כבר יהיה מוכן, הוא יראה את הכל, כל מה שישאר לו לעשות זה למלות את טופס התשלום, והעסק שלו מתחיל לפעול בעצם. אז תוך 24 שעות יש לחבר קוד הפעלה, חשבונית מגיעה ממילוקן ללקוח, כולל מע"מ, הלקוח משלם $189 בתוספת מע"מ, כמובן שהוא מזדכה על המע"מ, בתי עסק מקבלים את המע"מ חזרה. והשאלה של אריק, ברגע שמישהו כבר במילוקן, גם אם הוא במילוקן ביזנס וגם אם הוא במילוקן 360, אם הוא קונה חבילה, הוא כמובן מזדכה בסכום של התגמול המיידי. זאת אומרת, בחבילה של 399, על כל צירוף כזה אנחנו היינו אמורים לקבל $35. מאחר ואנחנו מצרפים את עצמנו בעצם, אנחנו קונים עוד חבילה, אז מראש אנחנו משלמים $35 פחות, ובחבילה של ה-1099 אנחנו משלמים $999. אז זה לשאלתך, אריק. כל מחירה ללקוח לא מצטרפת למטריצה, כמובן, $189 אין לו קשר למטריצה, מאחר והכסף לא נכנס למילוקן, הוא נכנס אליכם, הוא נכנס למילוקן ויוצא כולו אליכם, או בניקוי העמלת סליקה, אבל אין פה כניסה למטריצה. גם בקניות בודדות, עם מפיצי מילוקן, גם מפיצי מילוקן 360 שקנו חבילה וסיימו אותה, וגם מפיצי מילוקן שקיימים עד היום, מי שרוצה לקנות את זה בבודדת, משלם $100, וזה לא נכנס למטריצה. מן הסתם, הרווח פה יורד ל$89. בסדר? מי שקונה כרטיס אחד, משלם $100, זה נמכר ב-189, אתם מקבלים את ההפרש, זה $89. אז כרטיס בודד לא נכנס למטריצה, כל החבילות של 10 ו-40, או כרגע, אנחנו מדברים על אתר אינטרנט עסקי שמותאם ב-100% לגוגל, עם אופטימיזציה מלאה למילות מפתח, אתר דובר גוגל תקראו לו. בנוסף, אתר שתואם לטלפון הנייד, עם חיבור לשיחה מיידית לבית העסק, או ל-SMS מיידי לבית העסק, או אפילו שליחת דואר והמלצות. אנחנו מדברים על תנועת לקוחות, גם ממנועי חיפוש, גם מקבוצת מילוקן. אנחנו בעצמנו מייצרים חשיפות במוצרים של מילוקן, במערכת מבצעים וקופונים, וגם בדיבור במייל. אנחנו תמיד מעדיפים לעשות עסקים עם האנשים שעושים איתנו עסקים. קראו לזה משק סגור במרכאות. אנחנו מתחייבים לתנועה של 1,000 גולשים לפחות לאתר העסק. אנחנו נותנים קוד SMS
ללכידת פרטי הלקוחות עבור בית העסק. אנחנו נותנים קוד SMS ללכידת ההמלצות. כל בית עסק שלקוח יצא ממנו, נותן לו כרטיס ביקור, מבקש ממנו לשלוח המלצה ב-SMS. בדרך כבר הלקוח עושה את זה, זה נמצא אצל הלקוח. 100 הודעות SMS כלולות בחבילה, 500 שליחות של דואר אלקטרוני לחברים במועדון הלקוחות שלו כלולות בחבילה, שליחה אוטומטית ביום ההולדת של החברים במועדון, עם ההודעה שמוכנה בראש, נשלחת אוטומטית, וידאו מייל שיכול בעל העסק לברך בחגים, בימי הולדת, מה שהוא יבחר, ומפנה הוידאו שלנו במילוקן לאתר בית העסק. זאת אומרת, כל אחד מבעלי העסקים, שוב פעם, לא ישלח יותר לינקים של יוטיוב, יחליף אותם בלינקים של מילוקן 360, ובתום הסרטון זה יעבור לאתר בית העסק. כמובן שבמקרה הזה בית העסק, לא כמו לקוחות מילוקן, יכול לבחור לאיזה קישור זה ילך, אלא תמיד זה ילך לאתר העסקי שלו. בנוסף, יש לנו שיתוף פעולה עם בית דפוס, שוב פעם, מישהו מתוך מילוקן, שייתן לנו עזרי שיווק ודפוס, שפה יש לנו שתי מטרות. אחת, המטרה הראשונה היא ללקוח, להגדיל את מועדון הלקוחות שלו, ושתיים, שאתם תאהבו, זה בעצם סוג של הכנסה פסיבית, כי אני יכול להגיד לכם שלקוחות, כמה שלקוחות ייצרו יותר עזרי דפוס, עזרי שיווק ודפוס, הם יישארו איתכם לאורך זמן רב יותר. אתם מכירים את אלה שעם הכרטיס ביקור, יש להם את המייל של נטוויז'ן? הם מוכנים לשלם כל חודש 150 שקל באינטרנט, אפילו שיש חבילות של בזק בינלאומי ו-012 של 20 שקלים לאינטרנט, הם עדיין ממשיכים לשלם 100 שקלים כל חודש, כי האימייל שלהם הוא בנטוויז'ן. אז על אותו משקל אנחנו מדברים פה על הנושא של עזרי שיווק, ומה בעל העסק ייקח מכם. כמה עולות חבילות SMS יש במערכת? הכי זול שאפשר למצוא, אנחנו מדברים על מספרים סביב 10 אגורות. האם התוכנית קיימת באנגלית, ספרדית ורוסית? עוד לא, כמובן שאנחנו נפתח את זה גם שם, דנה. עסק שקנה חבילה, האם הוא יכול להיות משווק? שאלה מעולה, דליה. הרעיון פה הוא, ואני בטוח שזה יקרה, שבתי העסק מהר מאוד יהפכו להיות או משווקים, או שהם יצרכו את החבילה הגדולה יותר, עם הדפי נחיתה ועם האחסון וכל הדברים האחרים. כמובן שזה אינטרס שלכם, זה יכול להיות בשנה השנייה, זאת אומרת בשנה השנייה הם לא ישלמו לכם 189, ובני לא נגע בזה, כמובן שכל שנה אתם נהנים מההכנסה הזאת, זה לא רק שנה ראשונה. בית עסק שמחדש, אתם מרוויחים את הכסף הזה, אם הוא משדרג, כמובן שאתם מרוויחים אותו גם במטריצה, אז זה יתרון עצום. לירון, יש אפשרות לשווק את מילוקן 360 בלבד, כמובן, לא חייבים להיות במילוקן ביזנס. האם כנגד הבונוס שמתקבל ממילוקן צריך להוציא חשבונית למילוקן? לא, אבי, התשובה שלילית, כל אחד צריך כמובן להצהיר על ההכנסות שלו ולשלם מיסים. בכרטיסים בודדים מקבלים תמלוגים מי שצירף אתכם והספונסר שלו. זאת אומרת, אם מישהו מחליט לקנות את זה בבודד $100 כל פעם, אז מי שצירף אתכם מרוויח 20%, ומי שצירף אותו מרוויח 10%. קרי $20 ו$10. אנחנו מדברים גם על המטריצה וגם על פי 5 במחירה הישירה. מתוך $189, 179 הולך כתמלוגים. ארטיום, לאחר שיש לך כרטיס עסק, הלקוח משלם $189 ומילוקן מתגמלת $179. זה אומר שנשאר הפרש של $10 במילוקן לטובת נושא הסליקה. 179. הפעלה של הכרטיס יעשה כמובן על ידי המשווק. ממלאים את הטופס, הכרטיס שלו, האתר שלו באוויר, עם המפה, עם הקופון, עם החיבור ל-GPS, כל מה שבני ציין שם נמצא כבר בתוך המערכת.
העלות הקמה, $10 האלה, זה לא משהו שמישהו משלם מבינינו. זאת אומרת, הלקוח משלם $189, אנחנו מתגמלים את בעל הכרטיס, מי שהפנה בעצם את הלקוח הזה, ב$179. פה למעשה יש את $10 שנשאר במילוקן. כרטיס העסק הוא כבר לא כרטיס, אריה, זה מיני סייט, אפילו לא מיני סייט, זה אתר עם 10 עמודים, בהמשך אנחנו נרחיב את זה גם לחנות, לגלריה, יש כבר גלריה של וידאו, של תמונות, זה מעליב לקרוא לו מיני סייט, זה הרבה יותר ממיני. וכן דני, הוובינר הזה מוקלט ומחר יעלה לערוץ שלנו. שאלות נוספות או שהכל ברור ואתם רק מחכים ל-13 לחודש? מי עוד לא הרים פה את היד? בואו נעשה רגע איפוס של הידיים. אסי, יש כאן שאלה של אייל, לגבי נושא של ריטה ואייל ברזילי. איפה? לגבי, מול מי ממקדים את המילים בקידום בגוגל, הלקוח סוגר איתנו את המילים, אנו מעבירים אל מי לא כאן. אם תרצה לחדד את הנקודה הזו. כן, מילות המפתח אוטומטית נבחרות מתוך הסוג'סטשן של גוגל, זה מילות מפתח שממוקדות לעסק שלו, והן עולות ב10 העמודים, כמובן שיש 10 עמודים לכל אתר, הם מחליטים, כמובן כל אחד יכול לבחור, אם לא בא לו את מה שהוא הוצא שם, יכול לעשות מה שהוא רוצה. יש כאן שאלה של גבריאל, במידה ויש 1,000 בעלי... במידה ויש 1,000 בעלי אותו סוג עסק, איך הם ייהנו ממילות ההפעלה בגוגל? בכל כניסה לאתר הסדר משתנה, זה לא כמו שאתה מכיר באינדקסים אחרים, כל כניסה רואים מישהו אחר באינדקס. כל למעשה F5, כל ריפרש, כל כניסה לאתר, זה מה שרואים. אנחנו לא מוכרים קידום אתרים ב$700 לשנה, שלא תעשו את זה, אין מחירים כאלה, אין גם קידום של 10 מילות מפתח, גם לא ב$700 לחודש. אז לא לדבר על קידום אתרים אורגני. נועה פה שואלת איך נראה... נועה פה שואלת איך נראה השובר, זה מספר קוד, ואוצ'ר, כשתעשי את השדרוג לתוכנית, את תוכלי לראות את זה בעיניים. רצף של ספרות. בוא רק נדבר, ישראל פה שאל שאלה לגבי האם אפשר להפוך את האם המערכת מילוקן 360 היא גם יכולה להיות חנות, אז זה משהו ש... עניתי עליו, עניתי, פספסת את זה, כן. תודה גבריאל. רוזלין, גבי מי שרוצה אחד, אז שוב, מחר בבק אופיס שלך, אגב אתם יכולים לראות את זה תחת כלי שיווק, יש את השוברים להפעלת מילוקן 360. כל אחד קיבל היום מתנה בשווי $100, כרטיס אחד כזה למכור לכל בית עסק שאתם תבחרו, לתת לו את המתנה הענקית הזאת. הוא משלם $189, מהם אתם מקבלים עמלה $89. אם רוצים לקנות עוד ועוד כרטיסים בצורה בודדת, לא רוצים לקנות 10 כרטיסים או 40 כרטיסים, פשוט רוכשים את זה מתוך מסך ההזמנות ושדרוגים בבק אופיס ב$100 נוספים. רוכשים ב$100, מוכרים ב$189, ההפרש שלכם. ה$100 האלה מתגמלים גם את הספונסר שלכם שמרוויח $20 וגם את הספונסר שלו ב$10. יופי, אני מאוד שמח שהכל ברור. אני מאוד רוצה להגיע ל5,000 עסקים האלה הרבה לפני סוף מרץ השנה, ומשם כמובן שנגדל לאלפי עסקים וניתן להם את הפתרונות הכי טובים שיש. יש לנו עוד בארסנל הרבה מאוד כלים, אתם מכירים את מה שאנחנו עושים כבר, החבר'ה שבמילוקן, מה-14 לאוקטובר או מה-1 לנובמבר יותר נכון, יודעים מה אנחנו עושים במערכת ומה אנחנו מנסים להשיג לכל בעל עסק. מי שזוכר את ההשקה שלנו, כמו שבני אמר, המטרה שלנו היא לעזור לכל בית עסק לייצר עוד כסף. בעצם זה שנגשים את
המטרה הזאת אנחנו נשיג את מה שאנחנו בעצם רוצים, וזה שפע לכמה שיותר אנשים. תודה רבה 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 לכולכם, ואם יש לכם עוד שאלות תרגישו חופשי, אנחנו נשתף את כולם, והוובינר הזה יעלה בקרוב לערוץ שלנו ביוטיוב. אני אנצל את הזמן למי שעדיין לא עשה לנו סאבסקרייב ביוטיוב, זה הזמן להיכנס לאתר של מילוקן, יש אייקון למעלה על הסרגל של יוטיוב, ופשוט לעשות שם סאבסקרייב, יירשם, כולכם תהיו מעודכנים על כל הפרטים, כל סרטון שעולה, כל הדרכה שעולה, אתם תוכלו לראות אותה באופן מיידי. ואני אסיים עם משהו מאוד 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 חשוב שהילדים שלי רצו לשלוח לכם. בני, עוד משהו לסיום? פשוט מדהים, האמת אני מאוד מאוד מתרגש, אני בטוח שגם אתם, ומאחל לכולנו באמת הצלחה, אנחנו נמצאים פה לקראת פריצה אדירה במילוקן, וכמו שאתם מבינים, לא סתם בחרנו את השם הזה לחברה, כבר הבנתם לבד שיהיה לכולנו בהצלחה, ותודה רבה לכם על כל מה שעשיתם ביחד איתנו בחודשים האחרונים, על כל מה שאנחנו נעשה ביחד בשנים הקרובות בהמשך. תודה רבה לאסף, והמשך שבוע נפלא.